Inai ani shimtsi yevtav nefot Yuz yuz yod nevili shiu shav tmaim Suzen mani shi tato yishin afum Gerzer zelu Adinai shuzi muna dirum na yag Zer adnoi tuzash kum tav Gadoi nai shiu Amelech yanayini vim peraini בואי רם מן הבסומים. ובחרת עד אינוי לעין ימי לכו אלם בואי רם אוי וואי ובחרת עד אינוי לעין ימי לכו אלם המעבדיל מהכבד יש לך את בני לכו ישך בנסו אל העם אם אני אמא של שיש למעט ובחרת עד אינוי המעבדיל בהם כבד יש לך אין singen in so ni wo das ist der keeper of parliament so singen so das ist der das ist fahren wir ich mach mal muss mal mal aber sing man ihn das ist nicht kann stiere das ist gefahren אשרייני, מתאים חלקייני, שזוכים לזכר אבני נקייני. אשרייני, מתאים חלקייני, שזוכים לזכר אבני נקייני. אשרייני, מתאים חלקייני, שזוכים לזכר אבני נקייני. חיים בירושלים, מצוינת חיים זה שלום, השם